כרמי, לאן הוא מנסה להגיע? לאבן מאחורי העץ. ללבנה שם? כן. תגיד, אי אפשר לעבור מהכביש ופשוט להגיע לשביל ההוא? לא. לזה? לא. למה לא? כי כביש סגור עד לחדרה. תחזור חזרה. רגע, די, הוא סגור עד חדרה. תכניס לחול אבל הפילטר אוויר, שאם ילך תגיד שזה בגלל זה. מצד שני. לא, שם אין מעברים. זה עד לצומת נחל חדרה. זה מהר, מסריח פה. מה יש בקצה? לא מבין איך הוא רוצה לעבור. יש שם חור. ברק, זה בסדר, גם הוא לא יודע, תן לו לנסות. השאלה אם הוא יעבור, אם גם כולנו נעבור אחריו. לא, כן, מה זה לא? אם נראה שזה לא נורא נקסע, אבל... בטח שנעבור. אם הוא יעבור, בטח אם הוא עובר, שנעבור. כולם עוברים. רגע, זה בטון. אפילו הזונות כבר וזה לא חלק. עוברות. כן, זה מלא ירוק. איזה מה עומק. יש בקצה אבל? מה הוא רוצה לעשות? מישהו צריך להיות בכוננות להוציא את האופנוע. הנה, יש שם דייג עם רשת. אוי ואבוי. איזה מטורף. כל זה בטון. בדרך כלל אין על זה מים. לא, יש. אוי ואבוי. זה ענפים, זה סתם ענפים. אוקיי. אוי אוי אוי! צא, צא, צא. לא, לא. לא. אפשר לעבור? אוי אוי, האופנוע שלו שוקע שם. אדר, תוציא את האופנוע! רק. העיקר ששמת שקיות. חכה, אני אביא לך שקית, חכה. למה הקדמי שלו שוקע שם? איזה גאון! בסדר, אז אני עוד די בסוף נראה לי. רוסי, כנס. רגע, אני לא מבין למה האחורי שלו שוקע. יש שם בור. יש שהוא מספיק שזה רק להסיק לבד נראה לי. אוי ואבוי, שלא יפתל בו בפריים. אני חושב שהוא בסיקסטייט. מה יש לך להגיד? כל הכבוד אחי, תהיה עם הרצפון שלי. כל הכבוד למי שילך להוציא. כנראה שאי אפשר לעבור. שמע, יסריח לו שהרצפון. רק הציוני מסוגל לעשות את הדברים האלה. אוי! אוי! יואו! איזה גאון! שזה שלך זה יוצא בכל מקרה. שמע, הוא חיה. ראית איך הוא משך אותו? יאללה, בואו על הכביש!